כאן תרבות. אני אתחיל לקרוא פוסט קצר שגרם לי לזמן את כותבו להשיחה הזאת. קיבלתי עכשיו טלפון מעציב ומוזיקאי מיתולוגי בן 87, שליווה במופעים וניגן באלפי הקלטות ידועות של מיטב האומנים האהובים, מאריק איינשטיין ויורם גאון ועד חווה אלברשטיין ויגאל בשן. הוא מצטט, הקלטתי כל כך הרבה שירים וניגנתי בכל כך הרבה הופעות עם כל אומן אפשרי בתקופה ההיא, אבל אף אחד לא מעריך אותי, לא זוכר אותי, ואני חי בדאגה מתמדת של איך לגמור את החודש לפני הקורונה ועל אחת כמה וכמה אחריה, מה גם שמצבי הבריאותי הידרדר. ודודי פטימר שנמצא איתנו על הקו מסכם, נעלמתי ולא ידעתי מה לענות מלבד לעטות אוזן קשבת למי שהיה אחד ממעצבי פסקול חיי. שלום לדודי פטימר. מה שלומך, ארי? בסדר, עיתונאי מוזיקה ששדרן ב-103, FM, נכון? כן, אבל קודם כל כולנו בני אדם, זה לפני הכל. ובן אדם מקסים שהוא גם יכיר המערכת, ואנחנו שמחים בכל הזדמנות לשוחח איתו. אנחנו כמובן לא ננקוב בשמו של האיש, אבל כן. זה לא מצב שמיוחד לאיש אחד. נכון, זה למרבה הצער, יש לא מעט אומנים ותיקים שלפני הקורונה כבר המצב שלהם לא היה, אתה יודע, הכי מכריע, אין הכי הרבה, הכי מזהיר, אין הרבה הופעות. יש, אתה יודע, יש את הקשיים לגמור את החודש כי אין הכנסות וכל זה. משהו שהוא כמובן יכול לקרות גם לכל אדם מבוגר, לאו דווקא אם הוא אומן או לא, כן? Mm-hmm. אבל אני מדבר על המוזיקאים, כי מוזיקאים הם גם עיצבו את הפסקול שלי, פסקול של הרבה אנשים, okay. ואולי אנחנו לא יכולים לתת להם כסף, אבל אנחנו יכולים לתת להם הערכה. Mm-hmm. זה משהו שהוא לא מדריך מאיתנו יותר, לא מצריך מאיתנו יותר מדי. השאלה אם עם הערכה הזאת הם יוכלו לקנות במקולת, כמו שאומרים. הם לא יוכלו לקנות במקולת, אבל בוא נגיד שעדיף לפחות שתרגיש שמישהו מחבק אותך מאשר שגם יורקים לך בפרצוף וגם אתה לא גומר את החודש. תגיד לי, מוזיקאים, אנשים שעבדו כמוזיקאים כל חייהם, אני מניח שירוויחו פה ושם כספים. נכון. רובם לא הצליחו לשמר את המצב הכלכלי ולדאוג לעצמם לפנסיה? זאת שאלה שחוזרת על עצמה הרבה הרבה. תראה, בתקופה ההיא לא הייתה מודעות כל כך לעניין של לחסוך ולשמור גרוש ליום שחור. הם בעיקר חיו את הרגע, בזבזו וכו', וכמובן אין, אתה יודע, אין הצדקה לזה. אם בן אדם מגיע למצב הזה, הוא לא חישב את עצמו יותר מדי טוב כלכלית. כן, אבל זה לא אומר שעכשיו צריך לתת לו למות ברעב, זה ברור. נכון, בדיוק, זה ברור. ולכן, אז אלה שלא שמרו, צריכים לדעתי, ככה, הם מנסים כל הזמן לפנות למשרד התרבות, עכשיו יש שר תרבות חדש, ולכל מיני כאלה, אתה יודע, איגודים, ויש פה ושם קרנות לאומנים ותיקים, שזה מכובד וזה באמת ראוי, אבל בוא נגיד שהם לא עוברים על כל האומנים שקיימים, ולא על אומנים שמצבם הכלכלי באמת, באמת... ברמה של להיות הומלסים. אתה בטח נתקלת בשידורה של יואב גינאי על קובי רכט. הוא סיפר שאין לו איך לגמור את החודש. וגם גבי שושן ששם קץ לחייו בגלל המצב הזה. הוא גם, תראה, אומנים, קודם כל, ממה שאני מכיר, הם חיים על אהבת הקהל. זה הסם שמחזיק אותם. מספיק שזה נגמר, בוא נאמר ככה, מספיק שזה נגמר, הקושי הכלכלי לא צריך להיות חלק מזה. נכון, נכון מאוד. אני נורא שמח לראות שמשהו שנעשה אצלנו בכאן 11, זה שהרבה מאוד אומנים ותיקים, אפילו בשנות ה-70 ושלהם, פורחים מחדש בסדרות כמו סטוקהולם, סדרות כמו סטוקהולם, בזהו זה שמצחיק אותי כמו לפני 20 שנה בדיוק, בהרבה מאוד תוכניות והפקות של הערוץ הזה, של כאן 11,
יש מקום גם לאומנים מבוגרים. למה רק בשידור הציבורי? הם לא מספיק מסחרים? גם יש את הערוץ אפס, אני לא אתמי לראות כל כך, אבל אני רואה שהם מביאים לשם את לוליק לוי ושולי נתן, אתם גם כך לספר את ספוחיהם, זה בשיתוף של אשכולות עם אותו, אני לא כל כך מעורה בזה. אוקיי. אז כן, כן אפשר לתת במה, אבל גם צריך לדאוג להקשיב לבעיות שלהם ולדאוג, אתה יודע, איך אפשר לעזור להם לסדר למופעות בתשלום, אני יודע, כל מיני, אתה יודע, דברים. אני חושב שהם עדיין, מי שבבריאות טובה וביכולת קוגנטיבית טובה, ללא קשר לגילו, צריך, העולם לא שייך רק לצעירים, גם הצעירים נהיים בסוף מבוגרים. כולם, כן. כן, אתה יודע, אפילו אני ואתה. כן, זה משהו שאי אפשר לברוח ממנו. אני מבין. וכן, אבל אתה יודע, אפשר לעשות את המיטב, לא צריך ככה להפנות להם את הגב. בשום פנים ואופן לא, הבעיה הזאת היא בעיה שאנחנו כנראה עוד נדבר בה, ואני מאוד מקווה ש... אני רואה פה באחת התגובות לפוסט שלך, שכתבו לך, נזפו בך כמעט, למה אתה לא אומר מי זה, אולי היינו קופצים ועוזרים, אולי החברים נכון, היו קופצים ועוזרים. נכון, כי זה מטעת כבודו של הבן אדם. אוקיי, אז מי שרוצה לדעת למי צריך לעזור, אתם יודעים לאן לפנות. בפרטי, מי שפונה אליו בפרטי, אני אומר לו. כן, לדודי פטימר בפייסבוק, תפנו אליו בפרטי, אם אתם רוצים לעזור, ולדעתי כל מי שיכול צריך לעזור, אומנות, תרבות, היא חלק מאוד מאוד חשוב מההוויה של המדינה הזאת. דודי פטימר, תודה רבה לך. תודה לך, אבי. להתראות. שבוע נעים. ביי ביי.